שלום לכולם ולכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. היום הוא היום הראשון וגם האחרון של שבוע 14 של עיניים על עזה. בשלושת השבועות הבאים, אלה שאחריו, אנחנו נפעל גם במתכונת מצומצמת של 2 פגישות שבועיות, כך נוכל גם להפנות את המבט פנימה בחשבון נפש של הימים הנוראים, וגם להפנות אותם לעזה ולדין לחשבון על מה שאנחנו עושים שם. כדי להתחיל את זה, אנחנו מארחות היום את פרופסור יגיל לוי, סוציולוג וראש המכון של האוניברסיטה הפתוחה לחקר יחסי חברה וצבא. רק הבוקר פרסם מאמר בהארץ ובו אמר, בין השאר זה הסוף של המאמר כמעט, חזון הליכתנו לספרטה אינו הגלולה המרה שפתאום התבקשנו לבלוע. אתונה על פי דמיונו העצמי היא שאחראית להרג אלפי נשים, ילדים ואזרחים, להרס התשתיות האזרחיות בעזה, לעקירת מאות אלפי בני אדם ולקיצור תוחלת חייהם לעתיד. אתונה היא שבשמה ביצעו טייסיה וחייליה פשעי מלחמה סדרתיים מהיום הראשון למלחמה, פשעי מלחמה שסביבה מתהדקת ההסכמה הבינלאומית ובהדרגה גם הפנימית שהם רצח עם. פרופסור לוי ינסה לענות היום על שאלה שהיא קשורה אבל אחרת, וזה האם הצבא מתפרק. הוא ידבר במשך 8 דקות ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. מי שתרצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט ואני אקריא אותה כמו תמיד. תודה רבה יגיל שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. תודה רבה איילת, תודה רבה לכם, תודה גם לחלק מהאנשים שאני מכיר, לא אזכיר עכשיו בשמות, אבל זה נעים לראות. בהצהרה מאוד מפורסמת ביולי 2016 הופיע הרמטכ"ל דאז גדי איזנקוט בפני ועדת חוץ וביטחון של הכנסת. אלה היו הימים של פרשת אלאור עזריה, והוא שאל שאלה אולי רטורית, אולי לא, האם מישהו רוצה אתוס של כנופיה? שיגיד. כנופיה על פי עולם המושגים המקובל, זה חבורה אלימה, שמקיימת בתוכה קשרים מאוד קרובים, משפחתיים או אחרים. היא מתנהלת באופן עצמאי, היא ודאי לא כפופה לאיזושהי היררכיה פיקודית, לפעמים כפופה למרות חיצונית. והשאלה של איזנקוט בעצם נועדה לתת תמיכה למאמצים שלו למצות את הדין עם עזריה, נושא שהיה אז שנוי במחלוקת. אז כנראה שאיזנקוט לא הלך הרבה יותר רחוק מעבר למיצוי הדין עם עזריה, ובצבא החלו להתגלות סימנים של כנופיה או של הפיכה למיליציוניזציה או כנופיה בשנים מאז אותה פרשה, וביתר שאת במלחמה הנוכחית, בעיקר בצבא היבשה. ואכן במלחמה הנוכחית אנחנו רואים שורה של תופעות מאוד חריגות. אנחנו רואים סטיות מאורעות פתיחה באש, אנחנו רואים הכנסה של אזרחים לאזורי קרבות, אנחנו רואים תופעה תקדימית אולי אפילו בקנה מידה עולמי, והיא של חיילים שמקליטים את עצמם, מצלמים את עצמם ברשת החברתית, כשהם מתבטאים, או לא פעם מניפים שלטים, ובהם התרסה כנגד הפיקוד הצבאי הבכיר, לא פעם אפילו כנגד הממשלה הנבחרת, כמו לדוגמה הדרישה לשיבה לגוש קטיף. אנחנו רואים מעשי ביזה שחיילים מציגים ואפילו מתפארים בהם, אנחנו רואים מעשים של התפארות בהרס של מבנים, בשריפה של מבנים ובתופעות חריגות אחרות. ראינו את סיפור תג משיח, שבו חיילים סטו מקוד הלבוש הרשמי, וגם זה היה סוג מסוים של התרסה. ואנחנו רואים גם לא פעם קושי לאכוף משמעת כאשר הפוליטיקאים מתערבים. הדוגמה הקלאסית, שוב חסרת תקדים, היא הפריצה לשדה תימן, כלומר פעולה שגרתית של משטרה צבאית חוקרת, גרמה לכך שהחיילים בשדה תימן קראו לפוליטיקאים, ואלה, כולל שר בממשלה, התפרצו אל תוך המחנה. השאלה המעניינת כמובן היא מדוע הדבר הזה קורה. אחד ההסברים אולי המובנים מאליהם זה שחיקה. צבא נלחם הרבה מאוד זמן, חיילים שחוקים, זה בדיוק ההסבר שנתנה ועדה בראשותו של אלוף שהצבא עצמו מינה כדי לדון בעניין הזה, אבל זה הסבר קל מדי, ובפרט שחלק גדול מהתופעות התעוררו דווקא בחודשים הראשונים של המלחמה, כשצבא היה אז פחות שחוק. הסבר אחר, שבדיוק פונה לחודשים הראשונים, זה איזושהי קריסה של הסדר המדינתי ולכן גם הצבאי במלחמה הזאת, שהרי המלחמה הזאת החלה מסוג של קריסה,
ולמשל אנחנו רואים פתיחת שערי הצבא לשחקנים אזרחיים, כולל לשחקנים פרטיים, שמספקים חלק מצרכיו של הצבא, ועירובים אחרים שבין אנשי צבא לאזרחים. הסבר אחר הוא התערערות הפיקוד, התערערות האמון בפיקוד, אנחנו רואים את זה גם ממחקרים שנעשים בתוך הצבא, אפשר גם לראות את זה ביחסו של הדרג הפוליטי כלפי הצבא, וההתערערות הזאת מן הסתם גם מקרינה על הקושי לאכוף משמעת. עוד הסבר הוא כושר המיקוח היחסית גדול של חיילים. אנחנו יודעים שבנסיבות שבהם נטל כבד מוטל על כתפיהם של מעטים יחסית, וזה המצב במלחמה הזאת כמעט בראשית הדרך, גם חיילי סדיר וגם חיילי מילואים, אלה שאכן משרתים, ודאי משרתים בתפקידים מסכני חיים, רואים את עצמם כייחודיים וכמי שרשאים לתבוע מן המדינה ומהצבא הגנת יתר, זכויות יתר, כולל הזכות להתנהג בצורה שלא תגרוע אחריה סנקציות משפטיות או משמעתיות. אבל יש עוד הבדל אחד, או עוד הסבר אחד שהוא הסבר מאוד חשוב, והוא מאבקי זהות. הצבא, לפחות על פי הבנתי, נקלע מאז, אפשר לומר, לאחר ההתנתקות, לסדרה של מאבקי זהות, כאשר ישנן שתי קבוצות עיקריות שמנסות לקרוא תיגר על אותם קודים שכוננו קבוצות המעמד הבינוני החילוני, אותן קבוצות שעיצבו היסטורית את הצבא. אחת היא הקבוצה החרדית-לאומית, החרד"לית, שמבוססת מאוד על רשת צפופה של ישיבות הסדר ומכינות קדם צבאיות ומונהגת בידי רבנים. ביטויה הפוליטי הוא הציונות הדתית, מפלגת הציונות הדתית. והקבוצה השנייה, המסקתי אותה לפני לא מעט שנים, לוחמי הצווארון הכחול, מעמד ביניים ומטה, עם בולטות מזרחית, מסורתית. הביטוי הבולט ביותר של התקוממות לוחמי הצווארון הכחול היה, בזה פתחתי, פרשת אלאור עזריה ב-2016, אבל זו לא הייתה פרשה היחידה. ובמידה מסוימת אפשר לראות את מה שמתרחש בעזה, כסוג של ביטוי של מאבקי זהות או קודים זהותיים שחיילים משלבים בהתנהגות שלהם, ובאמצעותם קוראים תיגר על תרבותו של הצבא וגם על מערכת הסמכויות שבו. כך למשל, תג משיח זה לא רק עניין של תג בלבוש, אלא זה קריאת תיגר על האופי החילוני וגם על הסמכות החילונית של הצבא. ביטוי מאוד... ביקשת 6 דקות, אז 6 דקות. ביטוי מאוד מאוד בולט הוא שובו למרכז הבמה של שיח הנקמה, שהוא שיח בלתי לגיטימי והיה נתפס ככזה גם בתרבות הפוליטית הישראלית וגם בתרבות הפוליטית הפנים צבאית, כלומר, גם קוד נקמה שלא מתבייש עוד בהפעלתה של אלימות, וגם קוד ששואב את יסודותיו מן ההלכה, בדמות עמלק והצורך, והחייאתו המחודשת גם במלחמה הזאת. צריך להבין ששיח הנקמה הוא לא רק שיח, אלא יש לו ביטוי במעשים יומיומיים ובהצדקה של מעשים יומיומיים שלא לחינם הביאו אותנו לאן שהביאו אותנו. גם השיבה לגוש קטיף היא סוג של ביטוי של קוד שהוא מאוד מאוד חשוב בשיח החרד"לי ובמוטיבציה החרד"לית לשנות את פני הצבא כך שלא יופנה עוד לפינוי התנחלויות. הסבר אחר הוא כמובן גם המעורבות הפוליטית שמחלישה את כושר האכיפה של הצבא, וגם היא קשורה לכך שבצבא מתנהל מאבק זהויות שהפוליטיקאים מימין בעיקר מנסים לסייע לו. ולבסוף, אנחנו לא פטורים מלשאול את השאלה האם מה שאנחנו רואים הוא בגדר תאונה או בגדר תקלה, או אולי הוא מכוון. אולי זה סוג של האצלת סמכות מהצבא לגייסות בשטח, על ידי ריפוף של קודים, הוראות שאינן מומות, השלמה עם התנהגות פורקת עול, ואפילו עידודה של ההתנהגות הזאת כחלק מרוח הקרב שנדרשת בעידן הזה. כך שאפשר שרוח המיליציה שכנגדה התריע בשעתו גדי איזנקוט, הפכה כרגע למשהו שמעודד את רוח הקרב הצבאית, ובראייה הזאת השחיקה של המשמעת הצבאית, או הטענות לאולי פירוקו של הצבא, זו בעצם המשילות הצבאית החדשה. תודה רבה. יש פה כבר שאלה ראשונה ששואלת, אמנם התופעות האלה הן חסרות תקדים, לאור מה שידוע לנו למשל על חריגים ב-1948 ואילך, שואל אבנר. התופעות האלה חריגות, אם אנחנו מדברים על תופעות שאירעו ב-1948, כמו למשל פגיעה בכפרים ערבים וכדומה,
זה נעשה בצבא שעדיין היה סוג של מיליציה, ולכן להסתכל על תופעות שהיו מיליציוניות בשנות המדינה הראשונות ולהגיד, אוקיי, אנחנו, זה כבר קרה אז ולכן זה לא חריג היום, זה לפי דעתי טעות שהיא טעות השוואתית היסטורית. נקודת המוצא צריכה להיות הצבא הממוסד, כפי שהוא התמסד ממחצית שנות ה-50 ואילך, אבל יותר מזה, תופעות שונות כמו ביזה למשל, טופלו ביד חמורה מאוד על ידי הצבא, אם לא ב-48, אבל ודאי במלחמות יותר מאוחרות, וודאי במלחמות האחרונות. ואילו כאן אנחנו רואים שהצבא מטפל בזה ביד מאוד מאוד רפה, כי הוא מתייחס לביזה כמשהו שהוא הרבה יותר עמוק מאשר רק חמדנות של רכוש. שואלת לאה, מה המשמעות הפרקטית של התפרקות הצבא? זאת אומרת, אם הבנו את הגורמים, דיברת על הגורמים או מה שמוביל לזה, אבל מה המשמעות של זה הפרקטית עכשיו? המשמעות הפרקטית היא שאנחנו רואים הרבה מאוד תופעות שספק עד כמה הן נשלטות על ידי הפיקוד הצבאי הבכיר, ודאי על ידי הדרג הפוליטי, בין אם הוא רוצה לשלוט בהם או לא רוצה לשלוט בהם, את האפשרות הזאת אני בהחלט העליתי והיא פתוחה לגמרי לאינטרפרטציות וגם למחקר. ולכן אותן תופעות שאנחנו רואים, שהקראת קודם את קטע מתוך המאמר שלי בארץ, שבהחלט לאט לאט יש סביבם הסכמה שבגדר רצח עם, אבל מלווה לזה לא רק פגיעות באנשים, גם פגיעות ברכוש ותופעות אחרות, הן בעצם תופעות שרק צבא מפורק, רק צבא פורק עול, יכול לבצע אותם בצורה יעילה, ודאי כאשר ישראל הרשמית טוענת טענות אחרות. זו משמעות אחת, ומשמעות אחרת לא פחות חשובה, ואולי זה קשור גם לשאלה שקלטתי פה שסנאית שואלת, זה בהחלט לא מנותק מאותם תהליכים שאנחנו רואים בגדה המערבית, שהם תהליכים אני לפחות זיהיתי אותם כסוג של התפרקות מסוימת כבר ב-2016 סביב פרשת אלאור עזריה, כשחשבתי שמתהווה כאן איזשהו צבא סמי-אוטונומי, צבא שיטור שפועל ללא מרות מסודרת, לא פנים צבאית וגם לא פוליטית. כל זה הלך והתעצם מאז, ראו ביקורתי על גדי איזנקוט ובוודאי על יורשיו, אבל ההתעצמות הזאת קיבלה איזשהו קרשנדו, מאז שעלתה הממשלה הנוכחית לשלטון בסוף 2023, ועוד יותר במלחמה. וחלק מדפוסי התפרקות, או דפוסי התפרקות לכאורה, שאנחנו רואים בגדה המערבית, הם בהחלט אפשר לגזור אותם, גם מהדפוסים האלה שאנחנו רואים בעזה. והמשותף שלהם יכול להיות שוב כאינטרפרטציה, סוג מסוים של דליגיישן, של הצלת סמכות, של הצבא הרשמי או של המדינה הרשמית, לכוחות בשטח לעשות דברים שהישראל הרשמית מתקשה לעשות אותם. בגדה המערבית בוודאי שזה הרבה יותר משמעותי. שואל אלון, מה ההבדל בין שיח, הוא חוזר שוב להשוואה ההיסטורית, מה ההבדל בין שיח הנקמה של פעולות תגמול או תגובות קשות שהיו נהוגות במשך שנים לבין מה שאנחנו רואים היום? המחקר על פעולות התגמול מראה ששיח הנקמה הוא היה שיח שלא התקיים בהם, אבל הוא בהחלט היה שיח שהוצג בצורה מאוד מאוד מתונה ומוסווית. צה"ל, מאז ומתמיד כמו כל צבא אחר, הוא צבא נוקם, הוא צבא שיש בתוכו כוחות שנוקמים. אבל ההבדל הגדול הוא שמתוך הנחה שנקמה היא דבר שאיננו לגיטימי, הצבא ידע להסוות את זה ולכן גם למתן את זה. החידוש שאנחנו רואים מאז 7 באוקטובר 2023, הוא שהפוליטיקאים מדברים, בראש ובראשונה ראש הממשלה, מדבר בגלוי על נקמה, אחר כך הוא תפס את עצמו והפסיק לעסוק בזה, מדברים בגלוי על נקמה, והדבר הזה חודר בהדרגה למפקדים בכירים בצבא שמדברים על נקמה, עד כדי כך שהעניין הזה הופך לחלק מהשגרה הצבאית, ובסופו של דבר אנחנו רואים מלחמה, שבמידה מסוימת אפשר לראות אותה, לא באוקטובר 23, אבל קצת יותר מאוחר, כסוג של נקמה ממוסדת, נקמה מאורגנת, נקמה שאולי מוציאה את הצורך של החיילים והמפקדים הבכירים לדבר בעצמם על נקמה, הדבר הזה מתמסד. אנחנו לא ראינו תופעה כזאת, לאושרנו הגדול, מעולם, מאז הקמתו של הצבא, של מכונת הרג מאורגנת, מכונת הרס מאורגנת, מכונת הגליה מאורגנת, מכונת תיאור מאורגנת וגלויה, כפי שהיא מתרחשת כאן. והדבר הזה נובע מאיזושהי פורמליזציה, איזשהו מיסוד של שיח הנקמה, דבר שלא היה מעולם.
יש פה שאלה של עופרה על באמת הגורם שאתה דיברת על הגורם של הזהות, ובאמת על העניין של הליכה לפיקוד, של החרד"לים, של הציונות הדתית, ושם נדמה לי שמדובר בהצהרה, זאת אומרת, בפעולה מכוונת, זאת אומרת, הייתה פעולה של הציונות הדתית להגיע לשדרת הפיקוד של צה"ל ולהגיע לתפקידים אמונים. אבל, זאת אומרת, אז זו שאלה אחת, ומה המשמעות של זה ואיך אנחנו יכולים לראות את זה, אבל השאלה שאני רציתי לשאול, זה האם יש בזהות השנייה, בזהות שאתה קראת לזה, הצווארון הכחול, האם גם שם יש איזושהי התארגנות רשמית כמעט, אוקיי, לתפקידים? מדובר פה בשני קולות מאוד נפרדים, הקול החרד"לי הוא קול מאורגן. יש ציטטה שאני מאוד אוהב להשמיע אותה, היא נעלמת מהעין ומהאוזן. הרב אלי סדן, אפשר לומר המנהיג של המערכת החרד"לית, אומר אמירה מאוד ברורה ב-2008, בעיצומו של הוויכוח הפנים חרד"לי, האם לנטוש את הצבא בעקבות ההתנתקות או לא, והוא אומר בצורה מאוד ברורה, לא משפיעים על ידי זה שמתנתקים, אלא צריך להיכנס לתוך המערכות, הצבא, המשטרה, וגבירותיי ורבותיי אומר גם השב"כ, ראו את התוצאות היום, רק ככה ניתן להשפיע ולהביא לכינונה של המדינה האידיאלית. כלומר, מדובר כאן בתפיסה מאוד מאוד ברורה, אומרת, צריך להיכנס לתוך המערכות כדי לעצב אותן מחדש. לא עוד רק ברית בינינו לבין החילונים, אלא מאמץ שנועד להשפיע ולעצב. בעוד הקול הזה הוא קול מאורגן, אמרתי קודם, נשען על הרשת המאוד מאורגנת של ישיבות ההסדר במכינות הקדם צבאיות וישיבות הגבוהות עם הנהגה מאוד ברורה וביטוי פוליטי, הקול של הצווארון הכחול הוא קול בלתי מאורגן, מאוד ספורדי, אבל הוא בהחלט קול שכאשר בודקים יחד את כל הקולות, את המכנה המשותף שבהם, רואים מכנה משותף זהותי ברור ומסר מאוד מאוד ברור שמנסה לעצב צבא אחר, ומאז סוף 2023 יש לו גם סוג של ביטוי פוליטי ממוסד בדמותו של בן גביר ומפלגתו, אותו חייל בחברון שאומר ערב כינונה של הממשלה, בקרוב יבוא לכאן בן גביר ויעשה סדר, הוא בהחלט חלק מן הקול הזה של הצווארון הכחול הלא מאורגן, אבל שלאט לאט מוצא איזשהו קול ועד פוליטי שבהחלט עובד למענו ובאפקטיביות לא מעטה. שואלת לאה, מכיוון שעדיין מתגייסים לצבא חלקים גדולים מהעם, איך ההתפרקות הזאת צפויה להשפיע על הגיוס ועל החברה האזרחית ועל המעמד של צה"ל כצבא העם? ואני הייתי הולכת ושואלת אולי שאלת המשך לזה, זה להגיד איך זה משפיע עלינו כחברה. קודם כל, כל סיטואציה שבה השליטה על הצבא היא שליטה רופפת, היא שליטה שפוגעת בדמוקרטיה. היררכיה פנים צבאית, משמעת צבאית, גם אם זה ייראה לרגע מוזר ביניכם, היא לפחות בעיניי ערך דמוקרטי. שהוא הערך שמבטיח שבסופו של דבר הצבא יפעל תחת מרות שהיא מרות פוליטית. והתפרקות כזאת היא התפרקות שיש לה בעיות, יש לה השלכות על הדמוקרטיה. תחשבו רק מה יקרה אם יום אחד תקום ממשלה דמוקרטית או ייצוגית שתבוא ותגיד בשם העם אנחנו מבקשים לסגת מהגדה המערבית וגם לפנות חלק מההתנחלויות. האם היא מסוגלת לעשות את זה? כבר לפני כמה וכמה שנים הבעתי ספק גדול בעניין הזה, והספק הזה רק הולך ומתעצם לאור מה שאנחנו רואים כאן בשנים האחרונות, ובפרט מאז שפרצה המלחמה. האם הדבר הזה לא מרתיע? כלומר, האופן שבו הצבא מתעצב לאט לאט, כצבא שיש בו השפעות דתיות, כצבא שיש בו חדירה של סמכויות הלכתיות, כצבא שיש בו סוג מסוים של פריקת עול וגם גלישה למעשים שמעשים מאוד מאוד בעייתיים. האם זה לא מרתיע את המעמד הבינוני חילוני, לפחות חלקים מתוכו, ללכת לצבא הקרבי? התשובה שלי היא חד משמעית כן, ואת הביטויים של זה אני מרשה לעצמי לנבא, נראה אחרי שהמלחמה הזאת יום אחד ויום אחד זה יקרה, תסתיים, ואז נבין עד הסוף גם מה קרה בה. אז ממש נשארה לנו דקה בקושי, ואני רוצה לחזור בדיוק לשאלה הזאת של היום אחד זה יקרה. יש לך מושג או יש לך משהו להגיד על איך זה יקרה? זאת אומרת, איך אפשר לשים לזה סוף? הרבה מדברים על זה שהרמטכ"ל, מה הוא יכול לעשות? הממשלה אומרת לו, והוא לא רוצה, טיעון שלי תמיד נראה בעייתי, אבל הוא טיעון שכל הזמן אנחנו שומעים אותו. מה יכול הרמטכ"ל לעשות? שם שני מה פקטורים. יכולים אנחנו לעשות?
ישנם שני פקטורים, קודם כל מה שאנחנו יכולים לעשות, ועושים קצת אבל צריך לעשות הרבה יותר, זה אם הייתה מחאה המונית ברמה שאתה משתקת את המדינה, אין ספק שזה היה עושה משהו. אני לא תולה בזה תקוות רבות בהיתכנות של הדבר הזה. אני כן תולה תקוות בשני דברים. אחד, וכמובן לחץ בינלאומי, ובעניין הזה התפכחות מסוימת של טראמפ תשנה את פני הדברים, אבל אתם לא צריכים אותי כדי להבין את הדברים האלה. והדבר השני, שגם לזה לא צריך אותי, אני חושב שזה לא אגיד התפרקות של הצבא מוחלטת, אבל במובן של רגע מסוים שבו הרמטכ"ל יבין שאין לו ברירה אחרת, אלא להתייצב לפני הדרג המדיני ולהגיד אין ברירה אחרת, חייבים להפסיק. זה כי היקף הסרבנות יגדל, זה בגלל שגרירת הרגליים של אנשי המילואים, שהיא כבר נמצאת בעיצומה, ואנחנו לא לגמרי מכירים את כל הנתונים, תגבר באופן שיפגע מאוד קשה בקשירותו של הצבא, סוג של גרירת רגליים, ביטוי רגליים הוא לא בדיוק הביטוי הנכון, של הטייסים שחלקם כבר לא ששים להפציץ מטרות אזרחיות. כלומר, התפרקות פנימית של הצבא ברמה הממוסדת, היא בהחלט יכולה לסמן כאן קו אדום מאוד מאוד חשוב. יגיל, זמננו תם, יש עוד הרבה מאוד שאלות. אני מודה לך מאוד מאוד על הדברים האלה ועל ההסתכלות נכוחה ועל הנכונות לבוא לדבר איתנו. אנחנו כאמור יוצאים קצת לחופשה לרגל הימים הנוראים. אנחנו נחזור לפה בעוד שבוע, שתהיה לנו שנה לאלה מאיתנו החוגגים וגם לאלה לא, שיהיה כולם שנה של חיים ושנה של טובה ושנה של סוף למלחמה לכולם, שנה של שיבה מהירדן ועד הים. תודה רבה יגיל. תודה לכם, שנה טובה. תודה רבה.